נמצאות מגיעות, והם גם חוזרים למשרד של הרופאה. היא נותנת לכם את הוצאות לבדיקות, ואומרת, אני מצטערת ממה, אך התוצאות אינן טובות. יש לכם מחלה סופנית. הרופאה מבשרת לכם שיש לכם מקסימום 6 חודשים בשביל לחיות. אתם עוזבים את המשרד שלה ויושבים בחדר ההמתנה בכדי לאסוף את מחשבותיכם. איך אתם מרגישים? מה אתם הולכים לעשות? עם מי אתם רוצים לדבר? למי אתם לא רוצים לומר? ואז אתם חוזרים הביתה, מנסים להמשיך בחייכם. כמה שבועות חולפים, הגוף שלכם מתחיל להיחלש, אתם לא מרגישות טוב. ברמה הפיזית אתם כבר לא מסוגלות יותר לעשות הרבה. בשמחים החברים שלכם, כולם בריאים, נהנים מהחיים שלהם. איך אתם מרגישות? עוד תקופת זמן עוברת. עכשיו אתם כבר לגמרי מרותקות למיטה. אפילו את הדברים הבסיסיים כמו לאכול בעצמכם, לצחצח שיניים או להתפלח, אתם כבר לא מסוגלות לעשות לבד, ללא עזרה. לגמרי תלויות באחרים. איך זה מרגיש? נשכב במיטה מבלי לעשות הרבה, משאיר לכם הרבה זמן פנוי, ובצורה אוטומטית אתם מתחילים לחשוב על החיים שלכם, מתחילים לבחון אותם. כאשר אתם מסתכלים אחורה על החיים שלכם, מה נראה לכם היו הדברים
שהיה באמת שווה להשקיע בהם את הזמן? מה המעשים שעשיתם שאתם מרגישים תחושה טובה לגביהם? על מה יש לכם חרטות, מה שוכלת בכבדות על איבכם ותודעתכם, אילו טעויות אתם מרגישים שעשיתם בחייכם. לפני שאתם מתים, למי אתם מרגישים צורך לסלוח? עכשיו תחזרו בחזרה על הגוף הבריא הנוכחי שלכם. יושבים כאן על הכיסא העוקרי. הידיעה שיום אחד החיים הנוכחיים שלנו אכן יסיימו. מה אתם הולכים לעשות עם החיים שלכם? שלכם. מה סדרי העדיפויות? איך אתם מדמיינים, מדמיינות את עצמכם, חיים חיים משמעותיים? יכולתם למות, אך לא עומדתם. בזמן שנותר לכם בחיים האלה, מהם הדברים שחשובים לכם לעשות? אילו דברים לבזבוז של הזמן יקר הערך שלנו? האם לצבור עוד דברים ברכוש, או לפתח את הפוטנציאל והיכולות שלנו, על מנת שיועילו לנו ולאחרים? מה השאיפה של אתכם? יש לנו כאלה הזדמנויות נדירות, ולא מובנות מעליהם בחיים שאנו חיים עכשיו. הבריאות שלנו מספיק טובה. אנחנו יכולים להשתמש בגוף שלנו. אנחנו רואים, שומעים, יכולים להשתמש בשתי הרגליים והידיים שלנו. יש לנו אוכל מזין, בריא ונגיש. מים נקיים לשתות. עזרה רפואית במידה ונזדקק לה.
חינוך ומקורות למידה זמינים, מורים ואנשים שתומכים בנו. אלו דברים מדהימים. יש כל כך הרבה אנשים, לאורך ההיסטוריה ובימים אלו ממש, שנאבקים רק בשביל לשרוד עוד יום, רק בשביל לא לטבוע ברעב או בצמא, או להישאר בחיים באזורי רעב ומלחמה, או כאלה שכלואים בגופם ותודעתם. אך כשאנחנו רואים את הדברים הללו, את כל ההזדמנויות שיש לנו, איזה חיזיון יש לכם שייתן לכם סיפוק ואושר אמיתי בחיים האלה שאנחנו חיים עכשיו? מה השאיפה שלכם? ועכשיו חזרו בחזרה לחדר הזה, שוב, לכיסא הכרית, והתבוננו לכמה רגעים בנשימה שיוצאת ונכנסת מהגוף, שמציינת את זה שאנחנו עוד חיים, שיש לנו עוד זמן לבחור את הדרך שבה אנו רוצים לחיות, לנהל את חיינו. פשוט התבוננו לכמה רגעים בנשימה הנכנסת ויוצאת ונכנסת. עכשיו שאנחנו מביאים את המדיטציה הזאת בכדי סיום, ניקח כמה רגעים להקדיש את המרת, את האנרגיה החיובית שיצרנו מכיוון שעשינו את התרגול הזה, למען זה שנחיה חיים משמעותיים, לא לבזבז את זמננו על פעילויות חסרות משמעות שממלאות את היום שלנו, אלא לנסות לקבוע סדרי עדיפויות שבסוף כל יום ובסופם של חיינו נוכל להסתכל לאחור על הסרט של החיים שלנו, ובמקום להתחרט על כך שבזבזנו את זמננו, לשמוח שלא בזבזנו את הזמן, עיקר הערך שלנו, וחיינו חיים מלאי משמעות. יש לנו עוד יום שלם אחרון, שאני אצל אותו.
תהיינו יום נפלא, תהיינו. תודה.